ככה נעבור להצגות. כשקבוצת שחקנים נפגשים על מיטה אחת יחד עם שיריה של יונה וולך, אומנם מדברים הרבה על מיניות, אבל זה בהחלט לא רק מה שאתם חושבים. הכתבה שלי נורה ללוף. אמא, היד שלו על הרגל שלי, כמו טלפיים של חיה. המורה שלימד אותך קומדיה דל ארטה הוא הזקן הקמצן שלא נותן לצעירים לאהוב. אני אוהב אותך. אני אוהבת אותך. מעריצה אותך. אתה רוצה לזיין אותי? מה יגידו ההורים? זה באמת נושא שעולה שוב ושוב. האם מזמינים את ההורים? האם זה... סתם, אבל אני חושבת שזה באמת הרבה יותר מזה. גבר צריך להיות סוס. קץ מאון די חוסכן, ישמידו. כששומעים את הטקסטים בהצגה כשתבוא לשכב איתי, מבינים עד כמה השם הפרובוקטיבי הוא החלק הכי פחות נועז ממה שנאמר על הבמה. מרגיש חם, נעים, כמו משהו חי. אחר כך אכלנו ארוחת ערב. הרבה מעבר לסקס, זה לא... זה אנחנו כאנשים, על המיניות שלנו, על מה זה להיות אישה, מה זה להיות גבר. מצצתי לו עד שהוא גמר. הוא ניגב את עצמו. שטף ידיים בברזייה. מה קורה? סבבה. עכשיו תורך. הדיבור, נגיד, על מיניות או סקס, הוא רק אמצעי להעברת מסר הרבה יותר משמעותי, שזה... התחייבות לאנושיות גדולה יותר. You can't have a bra that looks like that. Clean, clean, clean. You're so beautiful. ההצגה נקראת על שם מחזור שיריה של יונה וולך, הוא פרויקט שהתחיל מסדנה שחקרה לעומק מה קורה כשקבוצת שחקנים ושיריה של יונה וולך נכנסים למיטה אחת. יש לך גזר גמרתי. כל פעם בנו שיר אחר מהשירים שבסוף יש בהצגה, והם היו צריכים ללמוד את זה בעל פה, ועשינו עבודה פיזית, ממש לאט לאט נוצרה אינטימית מאוד מאוד גדולה, ויצאו טקסטים מאוד מאוד חשופים ואמיתיים. הרבה זה הסתובב סביב גברים ונשים, כמו הרבה מהשירים של יונה גם. זה היה מדהים לגלות אצל כל... קולות אצל כל השחקנים של מקומות של אלימות כזו או אחרת, של הטרדה מינית כזו או אחרת, ואיך זה משפיע על הלאה, ומה קורה היום באיך שאנחנו תופסים גברים ונשים. רוב השחקנים בהצגה נולדו כשוולך סיימה את חייה הקצרים. המשוררת שלא השאירה כלום סגור, פתחה, חשפה, נגעה בבוטות בנפשה, במיניותה, ובתוך האישי הזה כל אחד מהם היום מזהה גם קצת מעצמו. משהו בבוטות ובישירות שלה היה מטלטל לשחקנים, שהוא לא נס לחוק, כאילו לא הפסיק להיות רלוונטי. מפגש המיני קורה שם איזה משהו שאי אפשר לתמלל אותו. יונה ניסתה לתמלל אותו, ועם השחקנים ניסינו לתת מילים למקום הזה שיש בו תשוקה, שיש בו אהבה, שיש בו כאב. כשתבוא לשכב איתי הוא מסע התבגרות שעובר דרך שיריה של וולך, מסע שמחבר בין ריאליסטי וסוריאליסטי, בין מילים, מילים ופואטיקה, החיבור שנוצר בונה פרופיל מחדש של צעירים בישראל ובכלל היום. You're a hot couple. You enjoy sex, don't you? כן, לא פשוט לי כול שיריה של יונה וולך, ואיתנו בפינת התרבות.